אנחנו פה במסלול ארד, ILSBK, סבב, זה אימון אחרון לקראת הסבב הבא, שהוא יהיה שבוע הבא, פה במסלול ארד, קטגוריית SSP 300, מסלול ארד. באים החבר'ה פה, אימון לפני המרוץ, יום שישי היום, SSP 300. הנה אתם רואים. גם אביאל בספורט. תודה רבה לאקדמי, טק אקדמי שמארחים אותנו פה. באים ליהנות, הכי חשוב ליהנות. נכון, תודה רבה. לא משנה כלום, רק תהנו. תודה רבה, כולכם מוזמנים לבוא לצפות. מי שרוצה להתחרות יודע למי להגיע ולמה את השאלות המתאימות. ILSBK SSP 300 שבוע הבא במסלול מרוצים ארד. מפיק האירוע טרק אקדמי, מועדון טרק אקדמי. הלכת לעזוב שם? איזה לעזוב? נפלתי אחי, באותו יום קיבלתי